GG. Good game. God damn it. God damn it. Oh my god, oh my god. God damn it. Not like this.
Thank you.
God damn it! You deserve it. You deserve it. But what the fuck?
כולו מת. קרדקס, מה המצב אחי? שבת שלום לשמה. מה איתך? אותך עוד לא ראיתי פה. נראה לי. מה קורה, גיבור? היי ג'ון זיוואן, אתה רוצה לשחק איתי? אני עושה טריינינג מוד עכשיו. מאס לי מזה שהורגים אותי בכזאת קלות, אבל כן, אפשר בהמשך אבל. נעשה כמה משחקים, כן, למה לא? אין פה שוטגן, מה אין פה נשקים בטריינינג מוד הזה? נשמור, אני יודע מה. אוקיי. בוא, כנס, תעשה קצת טריינינג מוד, או שאתה ממש טוב, אני לא יודע. מה הרמה שלך, מה הרמה שלך? מה, אין כאילו נשקים? מה הקטע? מה איתך, איך עובר לך השבת, אח שלי? איך גילית את ה... איך מצאת את הערוץ שלי ביוטיוב? חייב להבין. למה יש פה רק... מה אין פה נשקים? מצאת בזכות אלי? מי, אליאסו? איך מצאת בזכותו? מה, שעשיתם אז את הרייד? שבאתם אליי כולכם? מה זה הטריינינג מוד הזה? למה אין פה כלום? כאילו, כי היו פה, מה? איך? הדבר הזה. בייט. מגניב, מגניב. אז זה אומר שכן היית פה וכנראה לא ראיתי אותך. לא הבנתי את המוד הזה, מה הקטע? תגיד קרדקס, קרדקס, יש לך ערוץ, יש לך משתמש בטוויץ' במקרה? משתמש בטוויץ'. למה אין פה נשקים? לא? הבנתי אותך, אז לא משנה. אתה מכיר את האתר טוויץ' אבל או שלא? בטוח אתה מכיר, אין מצב שאתה לא מכיר. יש כדורים, יש הכל, אבל אין נשקים. לא מבין. אין לי פה כלום. המוד הזה מוזר, אני לא מבין מה הקטע. איפה הטריינינג פה?
כן, הבנתי שאתה מכיר. לך תראה מה אתה אומר על הצ'אנל שלי שם. פשוט ביוטיוב אני לא משקיע, כאילו אני משקיע, אבל לא כמו בזה, כמו בטוויץ'. כי הצ'אנל שלי שם הרבה יותר יפה להשקיע בו וזה. הרבה יותר קל להשקיע בו וזה, רציתי שתקפוץ, תראה איך הוא. כמובן שאתה לא חייב, כן. חייב להבין משהו רגע, חייב להבין משהו. סימן סקרמיש. יש לך למטה קישור, אתה יודע מה, אני אשלח את הקישור, יש לך, אני אשלח את הקישור רגע. כן, אני אשלח את הקישור. זה עובד בכלל הקישור הזה? בוא נראה את הקישור. שלא כתבתי נכון משהו? Twitch TV/ Jewish kid, Shabbat Shalom, אח שלי. בוא, אז תכף ניכנס לשניכם, נעשה חמישיות. נעשה שלושה אנשים בחמישייה. רק שנייה אחת, אני רוצה לראות רק מה זה המוד הזה של של השוטגנים והזה. שוטגנים וסנייפרים אונלי. שבש. שבש. האמת שלא, לא יצא לי לבדוק. אתמול הייתי עד איזה 11 אצל משפחה. עבדתי כל היום, עבדתי עד איזה 6, הלכתי למשפחה עד איזה 11, אז לא, באמת לא בדקתי. אבל אני אבדוק עוד מעט אחרי המשחקים שלנו. אגב, Jewish Kid, תסתכל על הסרטון שהעליתי, תגיד לי איך האינטרו והאוטרו החדשים שהוספתי. מעניין אותי לדעת מה אתה חושב, אתה אם יש לך 2,000 סאבסקרייברס, מישהו עם כל כך הרבה, תגיד לי רק מה אתה חושב. למה לא מתחילים? מה זה? מה זה המוד הזה? קאדיס, איך יפה, נכון? אתה יודע, אני מסטרים גם ביוטיוב וגם בטוויץ', בעיקר אנשים באים ליוטיוב, רוב הישראלים כאילו צופים ביוטיוב וזה, אבל הייתי מעדיף, אם לא אכפת לכם, באמת, אם לא אכפת לך ולג'ויש קיד, לעשות, להשתמש אפילו סתם בטוויץ' ופשוט לצפות שם. האינטרו נדיר, האוטרו פחות. פשוט ביוטיוב אתם תראו גם יותר טוב וגם זה יעלה לי את האנשים שם וזה הרבה יותר, כאילו שם זה פלטפורמה הרבה יותר גדולה הרבה יותר, זה פלטפורמה הרבה יותר גדולה לסטרימרים. אז זה יהיה נדיר אם תעשו גם שם זה. או לפחות רק תצפו רק שם, אני לא יודע. איך שנוח לכם, למרות שביוטיוב אתם יכולים להוריד את האיכות ופחות להכביד על האינטרנט. האוטרו פחות? אני אנסה לעשות אז משהו אחר על האוטרו. לא יודע, אני אנסה לעשות משהו אחר. האינטרו יפה אבל, נכון? איזה חזק. פשוט, אחי. לא משהו מטורף. 10 שניות אינטרו. טק. טוב, אמור להיות פה רק סנייפרים? שוטגנים, אם אני מבין. נכון? אני טועה. שוטגנים. הרבה שוטגנים. רגע,
רגע, אז שווה פה לקחת שתי שוטגנים תכלס, לא? זה סוג של... כן, זה סוג של טמפלייט שאני פשוט טיפה שיניתי אותו. God damn it! יש לו סנאי... לא, אני חייב לעשות את זה. לא, אני חייב לעשות את הדבר הזה עוד פעם. אה, זה מביא אקספיריינס? די. סוג של, כן, ג'ושקי, זה סוג של טמפליט כזה. פשוט לקחתי וטיפה שיניתי לאיך שאני ראה... זה. איך שאני ראה לי, ואת המוזיקה אני כאילו לקחתי מ... לקחתי איזה קטע של מוזיקה, חתכתי אותו, וזה פשוט לא יודע, התאים בצורה מושלמת איכשהו. אין, איפה זה נראה? פליי. סקרמיש. ג'ויש קיד, כנסו לסקרמיש בינתיים. כנסו לסקרמיש רגע. טוויץ' טיווי, טוויץ' טיווי סלאש אקס ארלוס אקס. מה זה? אתה רוצה שאני אשלח את הסטים שלי? אני אשאר את הסטים שלי. אני לא חושב שגם לאיך קוראים לו יש את הסטים שלי, אז זה ככה על הדרך, זה יהיה... גם וגם. נשלח לשניכם. קרדקס, תוסיף גם אתה את הסטים. שיהיה לך, ואני... כנסו רגע לסקרמיש, תעשו איתי כמה סקרמישים. אני לא רוצה שתשתעממו פה. אתה עם החולצה הצהובה? אני בקצה של המסוק עכשיו. יצא של מסוק, הנה אני. הנה אני. אהלן! שבת שלום אח שלי, מה המצב? שבת שלום אחי, גם אתה תותח נשמע. בוא ארז, בוא כנס את הסקרמיש. כנס לאונלי סנייפר ושוטגאנס, כנס. עוד מעט נעשה חמישייה ארז, עוד מעט נעשה חמישייה. נני אתה ג'ויש קיד, קרדקס. נעשה חמישייה. אני חייב פשוט, אני מנסה את המוד החדש הזה, הסקרמיש. ארד, כנס לסקרמיש. כנס לסקרמיש, אונלי סנייפר ושוטגאנס, כנס. יהיה בבית בין 6.5 ל-7 ככה, סבבה אחי. אנחנו נעשה חמישייה, כן, אנחנו נעשה. נעשה כמה משחקים של חמישייה. אם יהיו אנשים, כן? שוטגאנס. God damn it.
Where is the snipers? Where is sniper? Shotgun. Oh. Yeah, baby. That's what I'm talking about. Fucking go. Oh my god. ג'ויש קיט, יש לי שרת דיסקורד, תכף אני אשלח לכם את זה. יש לך נראה לי, אתה היית אצלי בשרת, אתה יכול נראה לי להיכנס. אתה פשוט לא תוכל להיכנס עדיין לחדר שלי. כן, צריך להעביר, אני מעביר את האנשים. מישהו ירה משם, מישהו ירה משם. היי סנייפר זה אדיר. על הוואקווה. מה? מה? איך הוא לא מת? קרדקס, כנס לסקרמיש, אתה יודע איפה זה סקרמיש? קרדקס, תעשה... לא מקבלים על זה, מקבלים אקספיריינט, מגניב. גם מקבלים אקספיריינט, גם הסנייפרים, אחי. אדיר, אדיר. זה מוד כזה של רק סנייפרים ושוטגנים. יש את זה רק בסופאשים. יענו, יש לך מלא שוטגנים וסנייפרים זרוקים, ואתה פשוט נלחם רק עם סנייפרים ושוטגנים. כמובן, רימונים וכאלה בטח גם יש. לא מצאתי שם, אבל אני מאמין שיש גם. מה רציתי לעשות? מה רציתי לעשות? כן, זה אחד הכיפים, אחי, אתה לא מבין. אני יכול מזמין אנשים. תמיד לא זוכר איך עושים את זה. כן, זה מביא, וזה מביא XP מסתבר. כן, זה מביא XP. תעביר שזה מביא. כן, זה אחד הכיפים, אחי. רק עכשיו אני מנסה אותו פעם ראשונה. תעביר שזה אחד הכיפים. שלחתי לכם את הדיסקורד, אתם יכולים בינתיים להיכנס. ונעשה חמישיות, אני אכניס אתכם ממש לדבר איתי, סבבה? קרמיש. שוטגן וסנייפ. בסדר? אתה עושה סקרמיש ונכנס. What the fuck? מה זה לך מייק? דבר איתנו דרך הטלפון, וואי וואי, השתגעת? טוב, מה שאתה רוצה, אם זה לא יעיק עליך. כן, הבנתי. יפה. בסדר, אחי, איך שנוח לך. מה נגיד לך, איך שנוח לך. כשאני אעשה חמישיות אני אכניס את כולכם לדיסקורד, סבבה? אל תדאגו. בינתיים נעשה קצת סקרמיש.
נקייף ונקבל אקספי. וואי, בפעם הראשונה שמשחק את המוד הזה. זה אדיר. אתם בפנים? אתם בפנים? אתם בסרבר שאני נמצא בו? וואי וואי, מה הולך פה? אנשים הו, פצתי אותו. טוב במשחק הזה אבל.
Ja, ouais, c'est à dire là. אופיר, מה המצב? חברים, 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 מי שפה, מי שפה, מי שפה. תגיד משהו, יש שינוי בתוכנית, יש שינוי בתוכנית. לצערי הרב, אני צריך ללכת, אני חייב ללכת. אני אחזור יותר מאוחר. ממש, אני אחזור באיזה 8 אני מאמין, אני חייב ללכת. מקרה חירום, מקרה חירום. אופיר, מה המצב נשמה? אני אחזור אליכם יותר מאוחר, בסדר? מספיק יותר מאוחר, what the fuck? what the fucker? שבר אותי. God damn it!